אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, ואנחנו בבלוגמס יום 24. זה ה-OOTD שלי להיום, לשם שינוי היום אני כן יוצאת מהבית, ושמעתי ששבוע הבא הולך להיות סגר. זאת הולכת להיות היציאה האחרונה שלי. הג'קט מהסרטון שניקיטה דירג לי את הבגדים בערוץ הראשי, זה מזאפול. השריג הזה שאני ממש אוהבת אותו, משיעין. גם החגורה וגם המכנסיים, והנעליים מריבוק. אז למה התלבשתי כזה חגיגי? תכלס, כי אם כבר יוצאים מהבית, וזה מאוד נדיר, אז למה לא לדפוק הופעה? באמת, כל פעם שאני יוצאת מהבית אני מרגישה כאילו זה אירוע חגיגי. גם אתם מרגישים ככה? כאילו אם פעם יכולתי סתם לצאת עם פיג'מה מהבית, היום אני אומרת, וואו, אני יוצאת מהבית, אוקיי, צריך עכשיו להפוך את זה לאירוע חתונה. סתם, אני צוחקת. הרבה פעמים יצאתי עם פיג'מה, במיוחד לסופר. אז היום אני הולכת לפגוש את יוליה, ואני ממש מתרגשת. אנחנו הולכות לנסוע למושבה הגרמנית שבחיפה. אני מקווה שיהיה שם יפה, כל מיני דברים יפים של נוביגוד ושל קריסמס. למרות שעניתי על זה מלא פעמים בבלוגים, אני וניקיטה חוגגים חנוכה ונוביגוד. נוביגוד זה חג שהוא לא דתי, אבל אני מאמינה שאיש איש באמונתו יחיה. אם מישהו חוגג קריסמס, תכבדו אותו. מעצבן אותי שאני רואה שלפעמים תוקפים כאלה שחוגגים קריסמס. זכותם המלאה. זה כמו שזכותי המלאה לחגוג נוביגוד, שזה חגיגות השנה החדשה, שכל אחד יעשה מה שטוב לו. תנו לכל אחד לחיות את החיים שלו כמו שהוא רוצה. מקווה שהעברתי פה מסר, כי בעיניי זה מאוד חשוב. אני לא צריכה לקחת יותר מדי דברים, אז אני אקח את הפאוט שלי. למי שלא יודע, זה המרץ שלי. קישור בתיבת מידע למטה למי שרוצה. אני אכניס לפה מפתחות וארנק, פלאפון, מושמוש. טוב, אני לא יודעת אם הראיתי לכם את זה אי פעם, אבל יש טריק ממש מגניב. לכל מי שיש משקפיים, תקשיבו טוב, זה יעזור לכם ברמות. אז נכון שכל הזמן כשאנחנו שמים מסכה, אז יש לנו עדים על המשקפיים? אז הטריק הוא כזה. קחו את המשקפיים שלכם, תרטיבו אותם עם מלא במים, ככה. קחו סבון, ופשוט תתחילו לקרצף את העדשות של המשקפיים משני הצדדים, תשטפו את זה במים, ומה שנשאר לעשות זה פשוט להניח את המשקפיים לייבוש לאיזה כמה דקות, לא לנגב את זה עם נייר או משהו כזה, תנו להם להתייבש לבד בכוחות עצמם. כי אם תנגבו את זה עם נייר, אז בעצם זה יוריד את כל השאריות של הסבון, ואז עדיין יהיה לכם עדים, ממה שהבנתי. זה טריק כזה שרץ בחול, ניסיתי אותו ווואלה הוא עבד לי ממש טוב. אז אחרי שחיכיתם כמה דקות, תטפחו טיפה עם איזה נייר, אבל בעדינות, לא כאילו ממש לנגב. קבלו את התוצאה. אין. נקי מעדים. אולי בקושי כזה, בקטנה. קיצר, אני מוכנה לצאת לדרך. תראו מי אני. אני מאושרת, זהו, חזר לי אוויר לנשימה. אז הגענו ליד. נראה מה יש כאן, מה אין כאן. רגע, יש עוד מישהי. אווה! שלום לאווה! מה, אווה? את מתביישת? תגידי שלום לכולם! שלום! היי! מי שלא יודע, אווה, אז היא האחיינית של יוליה. וואי, תראו איזה יפה יוליה התלבשה. אנחנו למשל קצת דומה, כי אנחנו עם החגורה, עם הזהב, וכאילו סמדר שהוא קצר בבטן. לא, תקשיבי, את סטייליסטית. גם את, תראי, כבר מתחילים לראות את הקריסמס, יש פה אורות. נכון, וואו. אבל אין עץ. כן, שנה שעברה הייתי כאן והיה כאן עץ. עכשיו אבא שלי התאכזב, תראו. תראו את האכזבה בפנים שלו. אוי. לא. הוא לא מבין איפה את. יואו, אבל תסתכלי, יש דברים של קריסמס. הנה שם, מקושה טיפה. רגע. והגנים הבאים. אין פה כלום, די התאכזבנו. שנה שעברה היה פה קישוטים ועץ ומלא דברים. אבל הפעם יש רק את זה. וזה ממש חמוד. אני בהתחלה חשבתי שזה בן אדם אמיתי, ואז כאילו פתאום אני, לא, רגע, זה בובה, הוא כל הזמן עושה ככה. נכון, זה נראה לכם כמו בן אדם, ואז אתם מתקרבים, ואתם רואים שלא. כשהייתי קטנה, היה לי כזה קטן שהיה רוקד ליד העץ כל הזמן. די. איזה 12 שנים, ואז הוא נשבר. אימאלה. וואו. וואי, מגניב, יש כאן חנות של קריסמס. כולם קטנים, חמודים. אני מרגישה כאילו אני בחור. גם כן, היא בדרך כלל לא רואה דברים כאלה. וואו, ממש קישטו פה. זה סתם עץ, אבל קישטו אותו. אז כנראה שנלך לנצרת. הגענו
נצרת? נצרת? נצרת. יש פה מלא מלא דברים של כריסמס ו... ולי יש בחילה. הנסיעה הייתה ממש ארוכה. הראש שלנו התחרפן. כן, ויש אווירה של חול. כן, מאוד חול. אני ויוליה מרגישות כמו תיירות. ממש ככה, ויש פה KFC. כן! הגענו לחול. הגענו לחול, זה ממש חול. ממש. אומייגאד, הנה העץ מול העיניים שלנו, וזה כל כך יפה. וואו, זה ענק. חשבתי שזה... היית שווה את הנסיעה אבל? בטח, אני חשבתי שזה יהיה הרבה יותר קטן. אתם מוכנים לזה? הנה העץ. אומייגאד. וואו, איזה יפה. שמים פה שירים. מסיבת דיסקו. אם תהיתם איך זה נראה מקרוב, אז ככה זה נראה. וואו. הכל פה אדום, אימא לי, חשבתי הוא אמיתי. יו, זה מהמם במהמות. כן, יש לו ממש פרצוף של בן אדם. תקשיבי, אנחנו תיירות. וואי, ממש, גם שתנו עם המצלמות. אחי, מה קורה? רוצה נשיקה? יו, גילינו עוד מקום ממש מקושט. והנה העץ מקרוב, וואו. תראו את הבית החמוד הזה. כאילו יורד על זה שלג. חמודים. יצא טוב? כן, יצא מושמש. צילמנו פה מיליון תמונות באינסטגרם. אוי, סליחה. כולם פה מצטלמים. זה לא שאנחנו מגזימות. טוב, אז חזרתי הביתה, היה ממש כיף. גם הספקתי לעשות קניות. תכלס, פשוט קניתי מצרכים שחסרים בבית. בוא נפתח עכשיו את דלת 24. אומייגאד, אני בהלם. איך לא שמתי לב לזה? היום זה היום האחרון. יש רק 24 דלתות. תכלס, זה גם הגיוני, כי בחול הם עושים ולוגמס של 24 או 5 ימים. זאת הדלת, מעניין אם הם יפתיעו, מוכנים לזה? אופה. זה סרום לילה, בוא נשתמש בו עכשיו. ואני מחליפה לבוש. טאדאם! סיימתי להוריד את כל האיפור. בוא ננסה את הסרום הזה של האוקסיטן. שים כמה לחיצות. או, מגניב! יש פה כדוריות כאלה צהובות. יש איזה ריח טוב. זה נותן לחוץ, זה מחליק את האור. עכשיו אני אנסה את הקרם לילה של קרליין. את המסכה ג'ל לא אהבתי, אבל בוא נראה איך הקרם. עכשיו שאני מריחה את זה שוב, יש איזה ריח של תפוזים, אבל גם קצת של דבק. וואלה, הפנים שלי מגיבות ממש סבבה לזה. וואו, זה לחוטי בטירוף. מה שכן באזור העיניים זה טיפה שורף לי. זה גם טיפה שורף לי באזור האף. חוץ מזה, זה מחליק לי את האור קיצר. כמו שאומרים, יחסי שנאה אהבה עם הקרם הזה. והשלב האחרון שלי זה שפתון. ללחוך את השפתיים. זה בטעם תות, האמת הוא עושה טיפה צבע אדום, שאני אוהבת את זה. וזה מהימלאיה. ממש לא חוטי. יש לי סטורי טיים קטן לספר לכם. אז היום כשאני ויוליה היינו בחיפה, אז בגלל שכמו שראיתם, במושבה הגרמנית לא היה מה שהיה שנה שעברה, אז החלטנו, המשפחה של יוליה ואני, ניסה לנצרת, כי שם כן יש את העץ הגדול. בכללי מאוד יפה שם. אז כשהלכנו בדרך לאוטו כדי לנסוע, עברנו ליד תחנת אוטובוס, ופתאום אני רואה ילדה קטנה בוכה. ואני אומרת ליוליה, אומייגאד, תראי, למה הילדה הזאת בוכה? ואז יוליה ואני הלכנו לילדה, ושאלנו אותה מה קרה, והיא סיפרה לנו שאח שלה עלה על האוטובוס, ושהיא הייתה צריכה לעלות ביחד איתו, והיא לא עלתה. בעצם כנראה הוא לא שם לב שהיא לא עלתה, והוא נסע לתחנה שצריך לנסוע הביתה. אז ניסינו לעזור לה, כי באמת מסכנה, היא בכתה בטירוף וכל כך כאב לנו עליה. הוא האח הגדול שלה, הוא בן 9, והיא בת 7, ולא היה לה מושג איפה היא גרה, לא היה לה את הטלפון של אף אחד מהמשפחה שלה, כלום, היא פשוט לא ידעה מה היא הולכת לעשות. אנחנו באותו רגע מסתכלות אחת על השנייה ואנחנו אומרות, וואו, מה נעשה, איך נחזיר אותה הביתה? אז הרעיון הראשוני שלי היה להתקשר למשטרה, שבעצם הם יעזרו לנו לקחת
אותה הביתה. אבל קצת חששנו מזה, אז אמרנו, זה יהיה התוכנית בית שלנו. הילדה אמרה לנו שהיא יודעת על איזה קו אוטובוס היא צריכה לעלות, ובאיזה תחנה לרדת. עכשיו, אנחנו לא ניתן לילדה בת שבע לנסוע לבד באוטובוס בחיפה. אז אמרנו לה, בואי ניסע איתך, ובעצם נלווה אותך עד הבית, כי היא אמרה שמהרגע שהיא יורדת מהתחנה, היא יודעת איך להגיע הביתה. אז סבבה, אז אני ויוליה ואיבה המתוקה, הלכנו לתחנת אוטובוס ביחד עם הילדה המתוקה, ופשוט חיכינו לקו אוטובוס שלה, ואנחנו מחכות ומחכות, ואז אנחנו מבינות שיש מצב שאולי אפילו נסתבך יותר, ואנחנו לא רוצות שיהיה פה בלגן או משהו, כאילו אם היא לא תזכור לאן ללכת, אם כאילו התפקשש איזה משהו, אם אנחנו נאבד את עצמנו, כי אנחנו לא מכירות את האזור. אמרנו, אוקיי, אנחנו עוברות לתוכנית ב'. תוכנית ב' הייתה להתקשר למשטרה. אז התקשרתי למשטרה ונתתי את כל הפרטים, ואז, וואו, זה נפל עליי משמיים, באמת, אני אומרת לכם, באותו רגע שדיברתי בטלפון, דיברתי בקול רם, גם הייתי לחוצה, אז מישהי שעמדה לידי שמעה את השיחת טלפון שלי, ואמרה לי, רגע, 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 על מה את מדברת? ואז הסברתי לה מה קרה, ואז היא אמרה, כן, אני מכירה את הילדה הזאת, אני אעזור לכם. וואו, הלב שלי באותו רגע פשוט חזר למקומו. בקיצור, מפה לשם, מי שהקשיבה לשיחה שלי, זאת אחת המורות בבית ספר שלה. הבית ספר שלה היה ממש קרוב לתחנת האוטובוס, ואז באותה שנייה הגיע איזה הורה ועוד ילדה מהכיתה של הילדה. אנחנו מאושרות, אבל המוסר הסכל שלי מכל הסיפור הזה, דבר ראשון, לא משנה בני כמה אתם, תמיד חשוב שיהיה עליכם המספר טלפון של אחד מההורים, אח, אחות, לא יודעת. לא משנה אם אין לכם פלאפון, שיהיה לכם כתוב על דף או על משהו המספר. כי אם אחרי זה יהיה לכם מקרה חירום חס וחלילה, אז שתדעו למי להתקשר. דבר שני, זה שתמיד יהיה לכם גם כתוב הכתובת של הבית שלכם. והדבר השלישי והאחרון, זה קצת סותר את מה שאני ויוליה עשינו, שבעצם עזרנו לילדה ואנחנו אנשים זרים, כאילו הילדה לא מכירה אותנו, אבל באנו לעזור לה. אבל מישהו אחר יכל חס וחלילה לא לעזור לה ולנצל אותה ולעבוד עליה ולעשות לה חס וחלילה משהו. ילדה קטנה בוכה באמצע הרחוב ויש מלא מלא אנשים ואנחנו בעיר ענקית, אז אין לדעת מה יקרה. אז המסקנה של מה שאני מנסה לומר זה תיזהרו מאנשים זרים, לא לתת יותר מדי פרטים אישיים, לא לתת להם לעשות לכם איזשהו משהו, כמו שאומרים, כבדו וחשדו. אפילו שהילדה הייתה באמת במצוקה, היא עדיין הייתה סופר בוגרת והיא ידעה כאילו שהיא לא אמורה לדבר איתנו כי אנחנו אנשים זרים, אז היא כאילו נתנה לנו פרטים אבל לא יותר מדי, שזה מעולה. אלו המוסרי סקל שיש לי מהסטורי טיים הזה. אם יש לכם עוד איזה משהו חשוב שלדעתכם לא אמרתי, אז תגידו, זה יכול לעזור להמון מכם. לי ההורים אישית לא הרשו ללכת בגיל 7 לבד, גם לא עם האחיות שלי, הרשו לי מגיל 12 כזה. גם אני יכולה להגיד לכם, תתאמנו על ללכת הביתה, זאת אומרת, תתאמנו על לזכור את הדרך. זהו, אני פשוט שמחה שזה נגמר בטוב. תראו מי הגיע. שלום, שלום. ניקיטוש בא והביא את הגלידה הכי אהובה עליי של נטפליקס, בן אנד ג'ריז, ומה אני אומרת לו? גם אני קניתי בן אנד ג'ריז, אבל לא אותם. אז כן, יצא טוב. תודה רבה לך שחשבת עלינו. אז מה, אני בסוף אני כן יודע לבחור טעמים? עכשיו אתה יודע. יופי. אז המשפט של היום הוא של נוער יחי, והיא רשמה, הבדידות היחידה היא לא להרגיש בנוח עם עצמך, שזה משפט סופר עמוק. אנחנו מקווים שנהנתם מהוולוג, אם כן, נשמח שתרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון ותיתנו לייק. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו גלידה טעימה. ובדיוק אנחנו רואים נטפליקס, אז זה כאילו מתאים לגלידה. ספרו לנו בתגובות, מה הגלידה הכי אהובה עליכם? לא חייב מבן אנד ג'ריז. הלוואי ונעשה קמפיין לבן אנד ג'ריז. וואי, חלום שלי. מקווים שנהנתם מהוולוג, ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!